עיניים. העיניים שנתנו לאדם זה לא סוף דבר, עין זה מצלמה. החישוב יעשה בשכל. אני רואה את הדרך והחישוב אומר לי, הנה יש פה בור, בוא נברח ממנו. יש לי החלטה להיכנס לתוך הבור. האדם הוא יותר גרוע מבהמה, אומר המסילת ישרים. למה? אם הוא לא מתבונן, יותר גרוע מבהמה. למה? בהמה לא יכולה להחליט להיכנס לבור, יש לה אינסטינקטים. היא טבעית, היא תראה בור, היא תקפוץ. היא תראה סכנה, היא תברח. האדם יכול להחליט בדעתו שהוא נכנס לתוך הסכנה. יש לך דעת. עם הדעת אתה יכול לעלות הכי למעלה, אתה יכול להחליט לרדת הכי למטה. התבוננות, זה הופך אותך להיות מלך. מלך, מוח, לב, כבד, שלטון. למה סתם נקראו תלמידי חכמים מלכים? מן מלכי רבנן, מי הם המלכים אלה תלמידי החכמים? למה? כי מי ששולט זה המוח ולא הלב. אני הולך עם שכל. אני הולך עם התבוננות. אני הולך עם קו ברור שאני יודע שאני בדקתי אותו. אוי ואבוי רבותיי לאדם שלא מתבונן. אוי ואבוי לאדם והכסיל בחושך הולך, אומר שלמה המלך. תגידו לי, כסיל הולך בחושך? כל מי שמטומטם תראות הולך רק בחושך, ביום הוא לא מסתובב. מה זה? הדרכים שלו זה דרכי חושך. הוא לא מתבונן על החיים שלו. הוא לא שואל למה, כמה, מה ואיך, למה אני חי, בשביל מה אני חי, מה מטרת חיי, למה מתים בסוף, מה זה העולם הזה, מי הביא אותי לכאן, מה מטרת הבאתו אותי לכאן. הוא לא שואל שאלות, הוא לא שואל שאלות. אנחנו בליל הסדר משתדלים לגרות את הילדים לשאול שאלות, ואם אין ילדים תשאל את עצמך, כחייבים התבוננות, אז לפעמים השאלה היא דרך הילד, ואז זה גורם לך להתבונן דרך הבן שלך, ושתיכם מתמלאים מזה. ולפעמים שאין, אומר מרן, אם אין מי שישאל אותך, ואין לך אישה, ואין לך ילדים, תשאל את עצמך. מה נשתנה הלילה הזה בכל הלילה, תגיד, מה העניינים, מה העניינים, מה? ואתה עונה לעצמך. מה זה הדבר הזה? התבוננות. כשאני אתחיל להתבונן, אני אגיע לתכלית.